ליטפת אותו? כן, שלא יבכה. יפה מאוד. הוא הגיע הביתה, דודו. עכשיו הוא יהיה איתנו. כן. ואתה רוצה חיוך? הוא חייך אליך? כן. הוא לא דיבר ציפורניים. הוא לא דיבר ציפורניים, הוא צריך לקשור. אני עכשיו רוצה לקשור את המקום? הוא עושה. ומה הוא עושה? תראה איך הוא מתמתח. אמא, הוא עושה? הוא עושה? כן. תגיד לו נדב. שלום נדב. דודו, אתה חושב שהוא שמח להיות בבית? הוא לא שמח. הוא לא שמח? הוא שמח.